במחלקת קורונה בבית החולים שערי צדק בירושלים ניסו היום להעביר את אווירת החג ל-76 מאושפזים. אני בסדר גמור, מחכה להשתחרר מפה. החלמתי מה שנקרא. תורות טובות. רק מבלה עם הצוות, שלא ישעמם להם. את הכסף למסיבת הפורים תרמו הזוג חנן וסימה ירעון, שבסוף השבוע נולדה להם בת. האישה הייתה מאושפזת פה לפני שבועיים שלושה. היא הייתה ממש במצב לא טוב, היא הונשמה, ואחרי יומיים שלושה ברוך השם הצלחנו לגמול אותה מהנשמה, שזה היה נס, נס, נס. וקיבלתי הודעה שבשעה טובה היא ילדה בת. נולדה לנו בת, ברוך השם. אשתי לא מפסיקה להודות לכם שממש הצלתם להם את החיים. איתמר, תדבר עם פיליפ שיהיה לה מקום בטיפול נמרץ אחרי הניתוח. כרגע אומרים כאן הצוותים יש ירידה במספר המאושפזים, אבל עדיין מגיעים חולים במצב קשה. התמהיל של החולים שמגיעים הוא ימשיך להיות קשה רוב הזמן, אבל יש איזושהי הרגשה, בוא נגיד ככה, שכן הגילאים יורדים בסביב הזמן הזה. לקראת פסח והרמדאן יש מי שמאושפז פה, הוא מבקש גם הוא מכולם ללכת ולהתחסן. חייבים להתרחק, חייבים לשמור, לקחת הלחצונים. ואלו שכבר התאוששו מנסים לחגוג בכל זאת. תמיד תהיו שמחים, תהיו רעננים, תהיו אהובים, וקורונה תיגמר. ויש שמחה ואהבה לכל עם ישראל.